שאני כאן בעוד סרטון. סליחה שאני לא עושה קלאש רויאל, סליחה. אבל עכשיו אנחנו נעשה את ההתקפה של כל 5 קדימה. בויה. אתם רואים? לא רואים כלום פשוט. מרוב שזה מטורף. כן. הייתי אומר שהכתום, הסיבוב הכתום הזה זה פויזן. טוב. אז בואו נעבור לקלאש רויאל. חזרתי אליכם ואנחנו בסרטון של קלאש רויאל. אז כן חברים, אנחנו נראה לכם היום את ספיר הגובלינס, אתגר ספיר גובלינס. חכו, אני אחפש את סליחה על הרעשים, פשוט זה אחותי הקטנה. הנה, אני חושב שזה יצרנו הרבה, אבל הרבה פשוט ספיר גובלינס על המפה. יאללה, אז בואו נראה את זה. הנה אנחנו מתחילים פוש קטן כדי להרוג אותו, לא את הבניין, כאילו להרוג 2 בניינים. בינתיים אני שם איזה רייג' כזה, זה מעצבן. כאילו אשכרה היה לו, הוא היה יכול לעשות לוג במה זה. אוף, אני לא עצרתי אותו, כאילו אני לא ניסיתי גם לעצור אותו. הנה עכשיו אני פשוט עוצר אותו עם ספיר גובלינס. בינתיים איזה 5 על המפה, איזה הרבה על המפה. ועכשיו הוא נראה לי הורס את הפוש, הוא עדיין לא הורס את הפוש הזה. וואו, תסתכלו, זה פשוט היה מטורף. זה היה מטורף פשוט, הספיר גובלינס האלה. אבל יום אחד הוא פשוט הרס הכל. זה היה די מבאס. הייתי חייב לשים, סליחה על הרעשים, זה אחותי. כן, אז לא יודע. הייתי חייב לשים את הזה, כי כאילו בזמן שהם נותנים כאילו מכות, אז מתפסף עוד ועוד, וככה בעצם עושים את האתגר. שקט! סליחה. אנחנו נעצור לרגע. כן, אז אנחנו כבר היינו בדקה. הנה התחלנו לצבור אליקסירים, קולקטורים. יאללה, התחלנו עם זה. ממש אנחנו תכף נתחיל עם זה. ואז יאללה, עכשיו אני שם עליו שיקול מהירות על הקולקטורים. כאילו אין לי על מה להגיד, אז פשוט אני בינתיים הרבה אליקסרים קולקטורים על המפה כזה. שמתי את זה ואת זה והתחלנו. כן, התחלנו. התחלנו עם הספיר גובלינים. הנה רואים, התחלנו. בינתיים התחלנו, תסתכלו כבר, זה היה טעות האליקסר קולקטור הזה שם, כי זה פשוט הרס. אבל תסתכלו בינתיים כמה כבר. הנה, תסתכלו, הם עושים פשוט את הג'יינט, חפלה הם עושים כאן. אנחנו עשינו חפלה ענקית פשוט. כן, חפלה ענקית. ואיך הם עושים את הג'יינט כמעט תוך שנייה. אבל בשבילי זה כאילו קצת ספיר גובלינס, היינו יכולים ליצור בהרבה יותר. אבל זה פשוט היה מטורף. עשינו חפלה ענקית. כן, כמה ספיר גובלינס.
לא יודע, אשמח אם מישהו יספור את כמה עשינו. עשיתי עם האביר השחור. טוב, אז אנחנו נעשה עוד אתגרים, חברים. מקווה שנהנתם. כן, ירדתי לארנה 6, לא יודע, בכוונה או בלי כוונה. זה לא משנה בינתיים. זה הדבר המבאס שיש לי דארק פרינס בחנות ואני לא יכול לקנות אותו. הצ'לנג' נגמר. וזה היה די מבאס כי כאילו התחלתי היום לנצח בו. הגעתי לשיא של 4 ניצחונות. טוב, אז בואו נדבר קצת ואז אני אגמור את הסרטון. בואו נראה לכם עוד איזה פוקס קטן כזה שעשיתי. סליחה אם אני מעריך או משהו כזה. תסתכלו, זה היה פשוט דק מטומטם. טסלה, מה אני צריך כאן טסלה? אמרתי יאללה איזה דק מעצבן, אבל אמרתי אנחנו נצחים בו. כן, שזה די הרס 3 מיניונים האלה, אבל אחרי זה הלוק שלו הרס ביותר. כן, אם הפרינסס הזאת לא הייתה זזה עכשיו, היינו זה. אבל שתינו נלחמנו כזה חזק. כל אחד נלחם חזק. שמתי עליו טסלה. לא יודע, היא די חזקה, אבל מאפנית. יאללה, כן, תסתכלו, אפילו איזה בינתיים הוא היה מוביל. עכשיו הוא שם עליי לייטינג. עכשיו שמתי עליו בולר. בולר זה, לא יודע, בכל דק הם חייבים לשים בולר, לא משנה מה. הנה, בינתיים הורדתי לו כאילו כמעט 2 בניינים. כן, עשיתי 2-0. כן, הלוג הזה. שמתי לו פרינסס, כן. לא יודע. נו פרינסס, שמתי לו פרינסס עכשיו. הנה שמתי לו בולר שהם יעצרו עליו. לא יודע, זה היה פוקס פשוט, כי תסתכלו כמה דמג' בינתיים הוא מוריד לי. הייתי חייב לשים פיירבול, אבל לא. בינתיים אני שמתי פרינסס. שמתי לו טסלה, כפי שכבר אמרתי, היא הייתה די טובה. עכשיו נראה לי גמרתי אותו עם פיירבול. לא, למה לא עשיתי את זה? אני שואל עדיין. לא יודע, הבולר הזה לא מעיף גדולים. הנה, תסתכלו, 82 חיים לבניין. שם פיירבול. הנה, תסתכלו, אני לא שמתי פרינסס. הנה, 82 חיים. זה היה פשוט מטורף. אני לא יודע איך הצלחתי לעשות את זה. מטורף פשוט. טוב, זה היה סרטון לחברים, מקווה שנהנתם. תנו לייק או סאב אם אהבתם. יאללה, ביי.